שלום לכם, אני עדי קולקה, מבקרת יועצת עסקית בהורי ישראל. היום נדבר על ועדת ביקורת. ועדת ביקורת היא מוסד הבודק התנהלות פנים ארגונית הקיים בתאגידים מסוגים שונים. ועדת הביקורת מפקחת על המוסדות והארגונים השונים הקיימים בתאגיד. תפקידה של הוועדה לבדוק את ההתנהלות הכספית של התאגיד, ההחלטות המתקבלות בתאגיד ויעילותן, עמידה בדרישות החוק ובחינה מתמדת לעמידה במטרות ובתקנון הפנימי של הארגון. ניתן להחליט את ועדת הביקורת בגוף מבקר אחר, שהוא בדרך כלל רואה חשבון. הדבר נעשה באישור האספה הכללית. הורי ישראל מומחים בביקורת לגופים שונים כבר למעלה מ-40 שנה. אל תהססו ליצור איתנו קשר.